כמה שיטות של אילוף. יש אילוף של העצלנים, אני קורא להם, שהם עובדים עם אוכל. אז הכלב לומד בשביל לעבוד בשביל האוכל. יש מאלפים שעובדים עם קולר חשמלי. אני 50 שנה בתחום, לעולם לא נגעתי בקולר חשמלי. קודם כל שהכלב שאתה הולך איתו ברחוב, אם הוא קצת תוקפני, יכול לתקוף כלבים. ואם הוא לא תוקפני, אז הוא יכול לאכול מהרצפה. ואם את לא שולטת עליו, אז הוא ימשך אותך. ואת צריכה ללכת איתו כל הזמן שהוא צמוד לרגל אלייך. קודם כל, לא לוקחים כלב עד שעושים התאמה בין הכלב לאדם. אין כלב שאפשר לאלף. כלב זה חיקוי של הבעלים. אם הבן אדם רציני, גם הכלב סופר רציני, אם לא, זה לא. קודם כל, לפני שלוקחים כלב, צריכים לדעות אם אתה בנוי לכלב. לא לכל אדם מתאים כלב. אם מישהו לוקח כלב, והוא כל היום הוא סגור בבית, עדיף שלא יחזיק כלב. עכשיו, יש אנשים שאומרים, קח את הכלב, תאלף לי אותו. אם אין לך זמן לכלב, אז עדיף שלא. לדעתי, הכי טוב לאלף כלב בקבוצה, כי בקבוצה יש לו את כל ההפרעות מסביב. יש כלבים, יש חתולים, יש תרנגולות, יש בשר לרצפה, זה מה שאנחנו עושים אצלנו. לאלף כלב לבד, אז הוא נחמד, כשהוא לבד, אז הוא לבד, אז הוא נחמד. אבל כשאת מביא אותו לגינת כלבים, הוא רואה כלבים, הוא לא תמיד הכי נחמד. אפשר לאמן כלבים לכוח את הביטחון, אם זה כלב הגנה, כלבי ליווי, כלבי שמירה, כלבים לגילוי סמים, כלבים לגילוי חומרי נפץ, ויש עוד הרבה מקצועות. לגבי אזרחים, עדיף לאמן כלב שיהיה בבית. עכשיו יש כאלה שגרים בחצרות, עדיף שיהיה להם כלב שמירה בבית. הרי גם ככה באופן אוטומט, שכלב מגיע לבית, מה הוא עושה? הוא נותן שתן, הוא מסמן טריטוריה, בבית יש לו את המשפחה, ומה זה המשפחה? זה חלק מהעדר. חלק מהעדר, והכלב לומד לשמור על העדר. כל עוד שכלב לא כתב ספר, כל אחד יכול לספר מה שהוא רוצה. ואני ממש אוהב כלבים, ואני אמשיך לעשות את זה כל החיים, וגם לימדתי את הבן שלי לעבוד עם כלבים, ואני משמיך הרבה מדריכים שעבדו עם כלבים. יש לי בית גידול של טרייר רוסי שחור ומיטל שנאוצר, ואנחנו פה, כל הבית גידול שלי, מקבלים עזרה גדולה של אלי. הוא בן אדם שמתי שהוא מסתכל על הכלב, הוא יודע עוד שנייה מה יהיה. חשוב שהיא כלבת שמירה והיא שומרת על הילד, והיא תמיד במעגלים סביבו. אנחנו בים, היא מוציאה אותו מהמים, תופסת אותו מהיד והיא מוציאה אותו מהמים. היום אני נהנה בעצמי, אני בא בגלל שאני רוצה להיות פה. הכלב שלי כבר מעולה.